הנה השחקנים עושים את הדרך מתוך חדרי הלבשה אל קר הדשא, ומתקבלים כאן כמובן בתשואות רמות מצד אוהדי הפועל באר שבע. בינתיים הכחולים מהצפון מצליחים להרחיק את הכדור, לא ממש רחוק. אליאל פרץ עם המסירה שלו לגנח, יש שם תנועה טובה, גנח יודע לבעוט גם מכאן, הוא מכניס כדור לרחבה, פרץ מיישר את זה! לא צריך יותר מזה, זה נכנס. הפועל באר שבע עולה ל-1-0 עם שער עצמי של קרלו ברוצ'יץ', שעומד במקום הלא נכון, בזמן הלא נכון, וזה גורם לאוהדי באר שבע לקפוץ ביציעים. תראו את באר שבע עכשיו עם אליאל פרץ, והבעיטה שהולכת פנימה! מי אם לא הוא? דן ביטון כובש משחק ליגה 9 ברציפות, הוא ממשיך לשבור שיאים, מלך השערים של הפועל באר שבע עם השער הנהדר הזה שלו, השישי העונה בליגה לדן ביטון, והפועל באר שבע בינתיים גדולה בשתי דרגות. בשתי דרגות ובשקט, בלי מאמצים מיוחדים. רגע, בוא נחכה גם עכשיו. כן, חכה רגע, הנה ההתקפה של סכנין, זה יכול להיגמר בגול, והבעיטה הולכת פנימה! סכנין מצמקת ל-2-1 עם השער של גובייר בושנק, כשהפועל באר שבע פשוט ישנה בעמידה בהתקפה הזאת, ולא באמת מבינה לאן הולך הכדור ומה לעשות איתו, וראינו את הכעס של רן קוז'וך. 2-1 וקוז'וך מסרב להירגע. באר שבע ממשיכה לשחק באיזי כזה, כזה סבבה כזה. תראה את בלוריאן בתוך הרחבה, מוסר לשופט, ועכשיו ונטורה בועט את זה. זה היה קרוב מאוד. זה התחיל בצורה מסורבלת משהו, והמסירה הזאת ללוקאס ונטורה, הוא הוציא שם כדור מאוד מסוכן, השופט שלנו ניסה לו להפריע. עוד קרן אחת להפועל באר שבע, דן ביטון מעלה את הכדור שמסתובב לו אל הקצה, ואף אחד לא דוחף את זה פנימה, ניסיון של ונטורה. פרץ מצליח לברוח קצת וגם להקפיץ את הכדור הזה יפה, גנח חושב מה לעשות, גנח הולך לבד, והכדור בסוף אצל מוחמד אבו ניל, והכדור נעצר שם אצל בושנק, לא מצליח לעבור. וואי, יש לו כבר כרטיס צהוב ויש פה תפיסה בחולצה. אתמול ראינו את רועי רביבו מקבל צהוב שני על אפילו משהו פחות חמור מזה, זה אמור להיות צהוב שני, אבל זה עובר. שוב דוד זאדה, גנח לתוך הרחבה, נגיחה, והכדור נכנס, וזה עוד אחד מאותם שערים נהדרים של הפועל באר שבע, עם משחק קבוצתי, עם סבלנות, עם מסירות מדויקות, ועם שער נהדר של אליאל פרץ. באר שבע 3, סכנין 1. ומה שהכי חשוב במהלך הזה, הייתה שם זריזות והייתה תנועה טובה. בינתיים באר שבע הולכת לקדימה וכמעט כובשת את הרביעי שלה עכשיו עם הבעיטה של גנח, אבל עם ההצלה של מוחמד אבו ניל. פרץ והבעיטה של גנח, בעיטה נהדרת, ואבו ניל ממשיך לשמור על השער שלו כמה שהוא יכול. דן ביטון מרים את הכדור, עדיפה של אבו ניל, זה בתוך הרחבה עדיין, פרץ, שוב אבו ניל, זה לא נגמר עדיין, עכשיו זה באבו. זה היה קרוב להיות הרביעי של באר שבע, אבל הבעיטה שם של דן ביטון פגשה בעמוד השער. נגיעות ראשונות בכדור של זאי אחמד, מוסר את הכדור, מקבל בחזרה, הזדמנות שלו לכבוש שם, זה לא נגמר, פרץ, זה הולך על המשקוף, מי מספק את הכדור האחרון? ההגנה של סכנין מרחיקה. הזדמנות מדהימה לכדור החוזר. פרץ בתוך הרחבה, פרץ עדיין, ונטורה, ומה קורה? לא קורה. אבל זה נמשך עם דן ביטון. ונטורה!
טרנר על הרגליים, אבל אין גול. אם הוא לא יכול להמשיך לשחק, אז באר שבע תסיים את הדקות האחרונות עם שחקן אחד פחות. אני חושב שזה הרגע שהוא הדריכה בנחיתה שהובילה לכאב של בלטקסה, הרגע שלו עוד נשארת ישרה. הוא הולך. סתם קראנו לטקסי. זה הגול בערב שבו באר שבע חוגגת 10 שנים לאצטדיון טרנר. היא מנצחת 3-1 את בני סכנין, מעפילה למקום הראשון בטבלה ומעניקה לאוהדים שלה עוד ערב מוצלח באצטדיון שהם כל כך אוהבים.